תתחילי שירים. כן. תשירי שירים על אבא. שקט. מגיע כמעט השמיים, ורק בגללי הוא אבא שלי, הבטיחו לי שרקו שלי. עכשיו אמא. לא, אני לא יודעת. אז על דורה. אני יודעת. נו. תקשיבו. נו. קיצ'י דורה. דורה, קטנת הצופי, קטנת הצופי, אוף, חבל, גלים עם דורה. איזה שירים את עוד יודעת? סבבה, אבבה, גם הסבתא יא בבא, מי שבא ברוך הבא. עכשיו על דגל. אני לא יודעת. הדגל שלי כחול ולבן, משה והביצה. תשאיר לי הנני מוכן ומזומן. הנני מוכן ומזומן. הנני מוכן. בקול אבל. הנני מוכן ומזומן. הנני מוכן ומזומן. לקיים מצוות תעשה. לקיים מצוות תעשה. אז מה את עוד יודעת? מה את עוד יודעת? יש עוד שיר שאני מקשיבה. איזה? את רדי. תשירי שיר רזי. אני לא יודעת. יובל הבולבל. שלום לכם ילדים וילדות, אני יובל המבולבל. כל היום לי. עושה שטויות, לא בכוונה בכלל. את החולצה אני לובש מהרגליים ומכנסיים מהראש. אני מותי. כמה זה? שתיים ועוד שתיים. אז אני אומר 3. בחורף מבושל, בקיץ מבושל, אוכל מעל רמה, החיים מקרנבל. שואלים אותי תמיד מי אתה בכלל, אז אני אומר יובל. המבולבל. איזה שיר את... תשאירי לי... איזה שיר יודעת? תודה. 10 אצבעות. תשאירי 10 אצבעות. אני לא יודעת. אז פרפר נחמד, את יודעת. לא. בוא אליי פרפר נחמד. אני לא יודעת. אז איזה שיר את יודעת? איזה שיר היא תמיד שרה לנו? של דתיים, לא זוכר איך קוראים לשיר הזה. אוי אוי אוי. אם לא, נו, אני לא רוצה לשיר שיר. למה? ככה. טוב, אז אני מפסיק.